סטורי טיים. אני קמתי בשבע בבוקר, אתם יודעים, ככה מוקדם, מתארגנת לי, יודעת שיש לי כמה שעות טובות, ככה בצ'יל. בקיצור, עליתי לרכבת. אני כאן עם שוזי. קיצר, אני יושבת בפלאפון, אתם יודעים, כזה נהנית לי, ואז פתאום שירז שולחת לי הודעה, רושמת לי, טוב, עליתי לרכבת, אני בקרון האחרון, משהו כזה. ואני כזה, אוי, רגע, זה ממש עוד 20 דקות, אני צריכה להיות בתחנת רכבת, ואני עדיין בבית. באותו רגע, פשוט יצאתי מהבית, דפקתי ספרינט לתחנת אוטובוס, עליתי על האוטובוס, אחרי איזה כמה דקות הגעתי לתחנת רכבת, בול כאילו, כשהרכבת הגיעה, אני מעופפת. אל תהיו מעופפים. לא יודעת מה המסר מכאן. וואי, אני צריכה שים עודם. טוב, מה לוקחת את זה? זה כמו... טינט כזה? לא, אבל זה לא משאיר. כמראה. מקסים. אני מכירה את זה. מהמם. לא אהבתי. מתאפרים עם שירז ברכבת. איפה אנחנו נמצאים? באירוע של טיק טוק. כן. אפשר בבקשה הפוך שיבולת שועל? בבקשה. תודה רבה. איזה חמודי. אין כמו קפה חם להתחיל את הבוקר. תראו את הנוף המטורף מהמשרדים. תל אביב, יא חביבי, תל אביב. אני יודעת שכמה מהחברים שלי יגיעו ככה שאני לא ארגיש לבד. תמיד כשאני מגיעה להשקות אז אני מפחדת שאני לא אכיר אף אחד. אז למזלי יש כאן אנשים שאני מכירה, אחרת הייתי נלחצת. יא מתחילים, בוא ניכנס פנימה. כולם כבר יושבים. מה החלום שלך? תראו, על כל כיסא יש מתנה של טיק טוק. עוד מעט נעשה אנבוקסינג. ימי, אני רעבה. מה אני אקח, מתוק או מלוח? תראו את המהמם הזה, שלום לך. תודה, חיים שלי. אבל אני מהממת. כמה מתנות. תראו את הטיק טוק בענק, איזה מגניב. מי שהיה במופעי הטיק טוק שואו שהיו פעם, תגיבו בתגובות, אני הייתי, מעניין אותי כמה היו. תראו, מלא טיק טוק בקטן. טיק טוק זה פשן, טיק טוק זה הפשן. וואי, אני עושה פדיחות. אני מזהה הרבה אנשים, איזה כיף לי. חשבתי שאני לא זהה אף אחד. שי, היום... הבת שלה. הבת שלי. אמרתי לה שאני הולכת לכנס קריאטורים שלה טיק טוק. אז אבא שלה שאל, מיכל בצור תהיה? כי זה הדבר שהוא הכי אוהב. אז שי אומרת לו, לא, מה פתאום, מיכל בצור ביוטיוב. אז זהו, האמת שזו פעם ראשונה שהזמינו אותי, אז אני סופר מתרגשת. כי בדרך כלל מזמינים אותי לדברים של יוטיוב. כי בסוף אתם היוצרים זה הלב של הפלטפורמה, וכמה שאתם תצליחו, גם אנחנו נצליח. אהלן, שלום פה, מסובב את הכדור. סתם, אני אלרום, לא עליתי שנה, אני לא יודע איך הוזמנתי. אבל איכשהו, הגעתי לכאן, אז כן, נעים להכיר. נראה לי, אני אקח לחם חריטה. נכון שהשיר הזה חופר ברמות? אבל אני אוהבת אותו. בא לי לנסות את הארטיק הזה. ימי, ממי. ממש טעים. תות נראה לי. זה כזה גלידה. זה נראה לי פיסטוק. בואו נראה מה זה. לא, אני חייבת... זה חלווה. זה טעים, וואי, עליה. האמת שפחות אהבתי. אז דווקא לי זה הטעים. את אוהבת חלווה? אני חולה על חלווה. חולת חלווה תחיה. זה נראה שוקולדי. וואו. מלא קצפת. I like it. The vlog ליוטיוב. וואו, שלום. יש כאן מלא טיק טוקרים. אוכל, היא אוכלת, אוכל זה הכי טעים. הכי חשוב. מדברת הטבחית. השפית. שפית. זה הרבה יותר, שכחתי לגמרי. יש כאן את הסוכריות המגעילות של הארי פוטר. בוא ננסה. או תות או דג מת. וואי, הלוואי וייצא לך דג מת. על החיים ועל המוות של הדג. אימאלה. פתאום יצא... יש! יש! מגיע לך! אני חייבת גם. או גרביים מסריחות, או טוטי פרוטי. יאללה. אימא לב. אמן יצא לך גרביים מזוהמות. הלוואי, טוטי פרוטי. נראה לי יצא לך טוטי פרוטי. יואו, איזה אתגר ישר. זה מזעזע. באמת? ממש טעם של גרביים? ממש! יואו, לא, הם טובים. עכשיו יש לי ריח מהפה, כאילו, של גרביים? נראה סניף? סתם, לא, עדיין תקוע לי, הדג המת.
היא מנחשת בטיקטוק זוגות, כמה זמן הם ביחד, נכון? נכון. אז כמה זמן אני וחבר שלי ביחד? שזה הוא? לא. כמעט, גילאים, כן, גילאים אני יחסית טובה, את 22. יפה! דאם! כן, באמת. וואי, טובה! היי, רגע, בן כמה אני? 25. יפה! באמת? כן! לא, אני תקשיב. אימאלה. באמת שזה איזושהי יכולת... אימאלה, מכשפה. זה... לא, אז תקשיבי, אני 28. אני 25 אבל, צדק. סיימנו את האירוע טיק טוק, למדתי המון דברים חדשים, אז בואו לעקוב אחרי בטיק טוק, אם בא לכם לראות עוד תכנים חדשים. אלרום עושה עכשיו מה החלום שלך? אני בריסטה, יוטיובר. רגע, מה החלום שלך? אני אומרת לך, אני מקשימה, אתה כל כך כיף לי לשאול אנשים מה החלום שלהם ולהתחבר עם אנשים ושכל אחד לתת לו את הבמה הזאת, ממש כיף לי, באמת. מאמין להם, כל הכבוד. אז אנחנו עכשיו יושבים מול הבימה, ככה אמרנו אנחנו רעבים, לקחתי קפה קר. מה החלום שלי? אמריקאנו קר. מוצרלה מעושנת. מה זה? זהו, זה נראה מושחת ואמריקאי. אני לקחתי כריך גבינת עזים לדעתי, לחם נלסון. וואו. כזה של שבת. עושים קניות. כל קניות. קניתי פה חולצות. Basic is beautiful, hello. Hello. קניתי טישרט שחורה. מהמם, מושמוש. אפשר לעשות חולצת אחידה עם זה. כן. אבל אתה לא צריך. אלרום היגד הולך לבית הספר, אני חוזר. קרם כזה. קרמי. מוקה, קרם. ואפור. אפורה. אני באתי וקניתי שלושה צבעים. זהו, התחדשתי. צבע אחד, שלושה צבעים. יפה. 80 בלשון, 86. עושים טיק טוק. Look at me, ואז שלום. אשלי, look at me. Oh my god, זה קריפי. אשלי. נה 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 נה, טנטה. The next day. יום חדש לפנינו, ואני שכחתי לעשות לכם אנבוקסינג של מה שהביאו לנו באירוע. זה בעצם תיק לחדר כושר, שזה מעולה, כי אתם יודעים שאני כמעט כל יום בחדר כושר. יש כאן טיק טוק, איזה חמוד. יש כאן שני תאים גדולים. תא נסתר. וואו, אפשר להכניס לכאן נעליים. כל אחד סוחבת את התיק קטן, מספיק לגמרי עם זה רק תיק קטן. והדבר השני שיש כאן, וואי. יש כאן בקבוק צהוב, איך אני אוהבת את הצבע, ורשום על זה טיק טוק. יש לי בקבוקים של יוטיוב, אז עכשיו פעם ראשונה שיש לי גם של טיק טוק. תודה לטיק טוק שבכלל לא רואים את הסרטון הזה, כי זה עולה ליוטיוב, וכמו שאתם יודעים, טיק טוק, יוטיוב זה תחרות. אבל לי לא אכפת. אני נהנית בכל הפלטפורמות. איפה שאפשר לעלות תוכן, אני אהיה שם. וואי, ותקשיבו, אתם לא מבינים איך הייתי לחוצה לעשות את הרעיון הזה שאם אתם מכירים את רינה בטיק טוק, שהיא כזה שואלת אנשים, מה את עושה בחיים? מה החלום שלך? חיכיתי לרגע הזה שאי פעם אני אפגוש אותה והיא תשאל אותי את השאלה הזאת, וחשבתי על איזה חלום אני הולכת להגיד לה, ואז בזמן אמת, ליטרלי לא ידעתי מה להגיד. אז הייתי ממש לחוצה לרמה שאמרתי לה לא בא לי להתראיין, כאילו אני פשוט לא יודעת מה להגיד. אז היא אמרה לי שהכי טוב זה אותנטי, שאני אענה מה שאני באמת מרגישה ולא אחשוב על התשובה מראש. אז פשוט יצא מה שיצא. תגידו לי איך יצא לי. תגידי, מה את עושה בחיים? אני יוטיוברית ויוצרת תוכן. ומה החלום שלך? וואי, להגיד לך את האמת, אני באמת לא יודעת. כאילו, זאת שאלה שאני כל יום שואלת את עצמי. בטח כל אחד אומר לך להיות מאושר, לגרום לאנשים להיות מאושרים, אבל אין לי מושג מה בא לי. אני מאוד נהנית ממה שאני עכשיו עושה, וכיף לי לראות שאנשים נהנים מזה גם, אז פשוט בא לי להמשיך. את חיית החלום. כן, נראה לי. תודה רבה. תודה לך. בדיעבד אמרתי, יו, אולי הייתי אומרת שהחלום שלי זה זה, או החלום שלי זה זה. אבל יש לי מלא חלומות בחיים. כאילו, יש לי מלא מטרות. אז לא יודעת להצביע על משהו אחד שהוא החלום שלי. נראה לי שעכשיו החלום הגדול שלי זה מבשלים ממיכל. אז עכשיו זה טו באב, וחשבתי כזה לפנק את ניקיטה בעוגיות שהוא ממש אוהב, שזה עוגיות שוקולד צ'יפס, וחשבתי טיפה לשדרג את זה ולעשות עוגיות M&M. אם אתם רוצים תכינו גם ותתייגו אותי שאני אראה. ואם כבר מדברים על יום אהבה, אתם יודעים, יום אהבה זה
זה לא רק לזוגות, זה יום אהבה באופן כללי. לאהוב גם את עצמך. לפני הכל הכי חשוב, אהבה עצמית. וגם אם לא עשיתם כלום ופשוט ראיתם טלוויזיה בבית, וואלה, זאת האהבה הכי גדולה שלי. אז אני הולכת להשתמש במתכון באתר של אוגיונת, זה של נטלי לוין. אלו כל המצרכים שאנחנו צריכים. אבקת סודה לשתייה, סוכר חום, סוכר לבן, מלח, קמח לבן, אבקת אפייה, תמצית וניל, ביצה לארג', חמאה, נטיפי שוקולד ו-M&M. אז אני צריכה קערה. וואלה, ולתוכה אני צריכה לשים 100 גרם של חמאה רכה. אני תמיד משתמשת בסימון כדי לדעת כמה לחתוך. ככה הייתי אומרת. אופה. זה מלא. אני טיפה חמם את זה. למה זה עדיין קשה? טוב, נראה לי זה מספיק. אופלה. בהחלט נמס לנו. 125 גרם של סוכר חום כהה. לי יש סוכר חום דמררה. אני מקווה שזה בסדר. אם יש לכם כוס חד פעמית, אז אתם יכולים להשתמש בה ופשוט לשים חצי כוס של סוכר חום. אבל לי אין, אז אני אביא את המשקל. הנה, כרגע זה על אפס. בוא נוסיף. אופה, יש, הצלחתי לדייק. אני אוסיף את זה לקערה שלנו. ועכשיו אני צריכה 30 גרם של סוכר לבן, או במקום להשתמש בזה, אפשר גם להשתמש בכף. 3 כפות של סוכר. שטוחות, ככה. ואחרונה חביבה. ועכשיו אני צריכה חצי כפית של מלח. זה נראה לי מספיק. ועכשיו כפית אחת של תמצית וניל. ואופה. ועכשיו אני צריכה להרבל את זה. התערובת צריכה לצאת במרקם קרמי כזה רך. עכשיו אני צריכה להוסיף את הביצה. צריך שזה יהיה לארג', לי יש מדיום, אבל לא נראה לי זה כזה קריטי. אופה. וממשיכים להרבל. פרובוקטיבית! היי! אופה, מה עשיתי? אוקיי. טעים! קצת לוכלכתי, כמו סתומה, למה הרמתי את זה למעלה? לא יודעת. עכשיו מוסיפים רבע כפית של אבקת סודה לשתייה. זה נראה לי סבבה. חצי כפית של אבקת אפייה. זה נראה מספיק. וצריך גם להוסיף כוס וחצי של קמח לבן, או במילים אחרות, 210 גרם של קמח. ו... אופה, זהו. וכמובן שאני הולכת לנפות את הקמח, כי הוא לא מנופה. ככה, הוספתי לקערה, קבלו את השלג שלנו. בוש בוש! צריך להמשיך להרבל עד שמתקבלים לנו גושי בצק גדולים כאלה. אני אמשיך עם הידיים. וואי, זה מרגיש כמו פלסטלינה. איזה נעים זה. זה השלב שאני מוסיפה את השוקולד צ'יפס שלי. מודה שבא לי לשים מלא. אז בוא נפנק. שלי זה שוקולד מריר, כמובן אתם יכולים איזה שבא לכם. ובוא לא נשכח גם את ה-M&M, שזה החלק הכי חשוב. וואו, איזה כיף. ועכשיו ממשיכים בערבובים שלנו. אני קושרת את הסוואטשרט על המותן, תנו לי. אימא, זה נראה כזה מגרה. זה יהיה מה זה מטורף אם אני אעשה פשוט עוגיית שוקולד צ'יפס ענקית. וואו. שוקולד? הגזמתי. לא נורא, מה אכפת לי? עכשיו אנחנו לוקחים את התבנית אפייה שלנו, שמים מעליה נייר אפייה. אז עכשיו אני הולכת ליצור מהעיסה המטורפת הזאת עיגולים קטנים. אתם יכולים גם לעשות עיגולים גדולים בתכלס, זה תלוי עד כמה אתם רוצים שהעוגיה הזאת תהיה גדולה. כל הכמויות שכאן יכול להספיק לנו בערך ל-10-12 עוגיות. וזהו. ומשום שאני רוצה שזה יהיה ממש יפה גם מלמעלה, אז עם המארז השני של M&M, אגב עכשיו אני שמה לב, זה בטעם שוקולד וזה בטעם חמאת בוטנים, אז אני הולכת לקשט את זה מלמעלה. משום שהם יותר רבים, אז אני לוקחת אחד ותוקעת למעלה בכל אחד מהכדורים, ככה זה יהיה גם יותר צבעוני.
ותוך כדי אני גם אוכל, כי למה לא? וואו, זה נראה מה זה יפה. עכשיו נכניס את זה לטוסטר אובן ל-170 מעלות, בין 12 ל-17 דקות. זה תלוי, ככל שזה יותר קטן, אז ככה נשים את זה לפחות זמן, כי ככה זה יהיה מוכן יותר מהר. זה תפח בטירוף. אומייגאד. יואו, זה נראה כזה טוב. ברגע שאתם רואים שהעוגיות תופחות ומזהיבות, אז אתם יודעים שהן מוכנות. יואו, זה מריח כזה טעים. זה כזה יפה, תראו את הפרח החמודי שעשיתי כאן. ועכשיו אני אשאיר אותן כאן, אתן להן קצת להצטנן בטמפרטורת החדר. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו לי בתגובות, מה הדבר הבא שכדאי לי להכין? אני וניקיטה בקרוב חוגגים 8 שנים ביחד, אז בא לי להפות עוד איזה משהו. אני חושבת שזה כבר מוכן. עוגיות, יפה. נכון, יפה. טעים, כן. אני רוצה עם קפה. עם קפה סבבה. הנה העוגייה המתוקה ו... פותחת את זה כמו בפינטרסט. וואו! זה נראה מה זה טוב מבפנים. בוא נטעם. וואו, ממש טוב. נכון? השוקולד ממש כזה נמס. יש איזה טעם של נייט קוקי. נכון? כאילו קניתי את זה. זהו, יותר אני לא קונה, מעכשיו רק מכינה. תודה. בכיף. יום אהבה שמח. גם לך. לא! כל הכבוד. לא נורא. אני עושה לעצמי שוקו. וואלה. הגענו לים, ואפשר לראות את השמש שוקעת בזמן אמת. ממש רואים כאילו חיזה זה לאט לאט, אנחנו פה חצי דקה וזה כבר בחצי. איזה מגניב, אומייגאד, תראה. לפני שנייה הייתה למעלה לגמרי, עכשיו היא חצי. זהו, היא נעלמה כבר. אנחנו עכשיו בדרך לדייט של ט"ו באב. הזמנו פסטה ופיצה, ונחלוק את זה ביחד. טוב חברים, נגמר הסרטון, אז תירשמו לערוץ, תעשו לייק ואל תשכחו לחייך, ביי.